בטריפולי לא היו צריכים יותר מדיווח קצר על הדקות שבהן נועדה שרת החוץ שלהם, נג'לה מנקוש, עם שר החוץ הישראלי אלי כהן. عقد وزير الخارجيه الاسرائيلي אלי כהן اجتماعا مع نظيرته الليبيه נג'לה מנקוש في ايطاليا الاسبوع الماضي. اذا الى ليبيا التي ترد فيها العديد من الاخبار العاجله ومنها قرار رئيس حكومه الوحده الوطنيه عبد الحميد الدبيبه ايقاف وزيره الخارجيه عن العمل. צמיגים בערו הלילה, צירים נחסמו, גם הרבה מאוד ירי באוויר היה. ואפילו פריצה למבני שלטון. מפגינים פרצו לבניין משרד החוץ בבירה ושרפו אפילו את ביתו של ראש הממשלה. השרה הלובית פוטרה מתפקידה על ידי ראש הממשלה וטסה לטורקיה. על פי גרסה אחת, נמלטה על נפשה. על פי גרסה אחרת, התבקשה על ידי ראש הממשלה להתרחק ממוקד הסערה. היום, לאחר שנאלצה לעזוב את לוב, הופך האירוע הזה גם לסכסוך פנימי. לשכתה של מנקוש הודיעה כי הפגישה עם השר הישראלי התקיימה באישורו של ראש ממשלת לוב, מה ששם אותו במבוכה גדולה לאחר שממשלתו כבר הודיעה כי הפגישה הייתה מקרית. מה שמוסיף לסערה היא העובדה שהשרה מלקוש, פרופסור למשפטים שמתמחה ביישוב סכסוכים, כבר חוללה סערה כאשר דרשה מהטורקים לצאת משטחי לוב. וגם לאחר ששמה נקשר בגנרל חפטר, מפקד הצבא הלובי שיצא נגד גורמי האסלאם הקיצוני במדינה. דגל ישראל כרגיל לא עלה באש על ידי המפגינים הזועמים שמתנגדים לנרמול יחסים עם הציונים. ההפגנות הפכו במהרה למפגן תמיכה בפלסטינים. אני طبعا نحن ضد التطبيع الحقيقه اليهود هذول اعداء يعني حقيقه والله لا يقبل ابدا خاصه من الليبيين. احنا مع الشعب الفلسطيني قلب وقالب, شعبنا شعب عربي ويهمنا اكثر مما تتصور. בישראל אומרים כי הפגישה תואמה מראש ולפחות נציגה לובית אחת נוספת נכחה בה. מדובר בפגישה ראשונית שלא עסקה בנרמול היחסים, אומר לנו גורם מדיני. ללוב שחוותה מלחמת אזרחים אינטרס להתקרב לישראל ולארצות הברית. בישראל עדיין מקווים, כמו בתקדים מול סודן, שההתנגדות הפנימית תפנה את מקומה לפגישות נוספות בין נציגים ישראלים ללובים.